קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יני קטן! יאללה, בואו נתחיל. צהריים טובים, קטן בשתיים, יום שלישי בשבוע, שתיים ועוד ארבע דקות. חברים, הגעתי לפה לפני שעתיים וחצי, השמש זרחה, אני מסתכל החוצה, שערה בחוץ. דודו, שערה. חבל על הזמן, תראה מה הולך בחוץ, זה מפחיד. רגע, זה יימשך ככה כאן עד סוף שבוע, עד יום שישי? אוי אוי אוי, עד חמישי. טוב. חברים, אמש מכבי חיפה גברה 3-0 על ביתר ירושלים בתצוגת תכלית. ניצחון שהחזיר אותה כמובן למקום הראשון, עם שתי נקודות יתרון על מכבי תל אביב. והיו רגעים אתמול שזה היה נראה כמו נוער נגד בוגרים. מכבי חיפה הגיעה נחושה, רעבה, אגרסיבית, וניצחה את המשחק בצדק, וללא איתמר ניצן, אין לי ספק שזה היה נגמר בתוצאה בהרבה יותר גדולה. שוב הגיע פנדל ברור של 100% למכבי חיפה לפי דעתי. לדעתי גם השער של דוניו שנפסל בכלל לא היה נבדל. זה גם עוד אחד מהדברים שאנחנו נדבר עליהם היום. חברים, אני רוצה להתחיל איציק אהרונוביץ', מה העניינים? היי, תודה. איציק, אני רוצה להתחיל מהסוף. מול שלשום, אני חושב, היית לשידור, אמרת לי, קטן, 3-0, אני בדרך כלל לא שחצן, אני אהיה קצת שחצן, אבל כרגיל, איציק, אתה לא טועה. ישמע, הייתי משוכנע ב-100%. אבל קלטת בול בתוצאה, איציק, תקשיב, אתה יודע, אני, החבר'ה שלי, אגב, דודו אזולאי אומר לי פה שאתה פוגע כל שבוע. זה נכון. גם לפני כן פגעתי 2-0. זה נכון, עכשיו. נכון. נכון. רק חבל שאני לא שלחתי ווינר אל התוצאה, אבל לא משנה. שלחת, שלחת, אל תזעזע, עזוב. תקשיב, איציק, עזוב רגע, בוא נדבר על כדורגל. עזוב, אל תשגע אותי, נו, תפסיק. הכל בסדר. אני מסתכל פה ימינה, רואה פה דרור פה בדוכן, הוא קצת לא מתפקד. אבל שלחת, הכל בסדר. איציק, תגיד לי רגע, בוא נדבר שנייה מקצועית. אתה יודע, אני גם קפצתי לפליימקר, אני הפרעתי לך בתוכנית, אני ממש מתנצל, אני אגיד את מה שאמרתי לך בפליימקר בסיום. איציק, מכבי חיפה הגיע אתמול, עשתה את שלה בצורה מאוד מאוד משכנעת, מהדקה הראשונה ועד סיום המשחק. זה עניין מאוד פשוט, אני חושב שזה סוף מעשה במחשבה תחילה של ברק בכר, ואני אסביר. קודם כל, זה שהוא הוציא את הצילי מהרכב, זה ברכה גדולה. למה? הוא החזיר את שירי להרכב למקום ולמרקם שהביא את מכבי חיפה ל-11 הבדל. צריך להגיד את האמת, אין לי כלום נגד הצילי, אבל מאז שהוא בא, היה לפחות 8 הבדל. עכשיו זה רק אחד, אם אני לא טועה. 2. זאת אומרת, ברגע שהצילי הגיע, דעתי הוא הפריע למרקם. הוא לא בכושר, הוא לא מתפקד בצורה כמו שתפקד עם מכבי תל אביב. הוא מראה את עצמו כרגע, כרגע. כן. מרגיש. כשחקן בינוני לכל דבר, ולדעתי אין לו מקום במכבי חיפה. עכשיו, אני לא אומר את זה עכשיו, אחרי שראיתי אותו. אני באתי ואמרתי את הדברים האלה לפני חודשיים, גם בפליימקר, גם אצלך, גם בפאנט. זאת אומרת, זה שברק אתמול חזר למקום שהוא צריך לחזור, אתה יודע, היו לו מעט אנשים, רק שהאיציק, היו לו מעט שאמרו שרי צריך להיות בחוץ, אני כל הזמן חושב ששחקן מהסוג שלו, עם היכולות שלו, שהוא ברומטר ביטי, בלתי, אתה יודע, נפרד ממה שקורה בקבוצה, חייב להיות על המגרש גם ביום פחות טוב. אתמול הוא חזר, עשה את שלו הצד הטוב ביותר, איציק. זה לא רק זה, בצדק, כי לדעתי איך שאני רואה את הדברים, וכשאני רואה בדמיון שלי את ברק בכר עובד כל השנה, הוא פשוט נתן לו את המפתחות, הוא בא אליו, ואני בטוח שהייתה שיחה ביניהם, והוא הסביר לו מה שהוא רוצה ממנו, וברגע ששירי ידע שאצילי איננו, שהוא לא דורך לו על המקומות שהוא בדרך כלל מגיע. עכשיו, כשאתה שם את שירי בכנף ימין, ואני קראתי לזה מההתחלה, כנף ימין מזויף. היינו רגילים לחלוץ מרכזי מזויף, בגלל שמסי שיחק אצל פפ גוארדיולה בברצלונה ההיא. ובא לפה ברק באחר, מה עשה ממנו? כנף ימין מזויף. זאת אומרת, okay. הוא בהתחלה משחק על הכנף, לאט לאט תוך כדי תנועה, הוא נכנס למרכז המגרש, הוא רואה שהמגן לא מגיע איתו, ואז הוא הופך ליתרון מספרי קטלני. כן, אבל אני ראיתי אותו גם אתמול, איציק, אתה יודע, אני זוכר שאני הייתי שחקן, היינו מדברים 60 פעם בשבוע בטלפון, תמיד היית מסביר לי להיכנס בין החוליות, בין הבלם לבין הקישור, למצוא את השטחים המתים, אתה זוכר, קבל עם הפנים לשער, ואתמול שרי, בכל פעם שהוא קיבל בין לבין, בכל פעם שהוא עשה את התנועה, הוא עשה תנועה אתמול, איציק, בכל פעם שהוא עשה תנועה, הוא בא גם עם הפנים, הוא היה מאוד מסוכן בקטעים, אלא התנועה שלו עשתה את ההבדל. אבל תשים לב יניב, עד שהוא נחלש, כשהצילי הגיע, כן, הוא עשה את אותם דברים. עכשיו, מה קרה? ברגע שהוא נחלש עם היניב, כן. יש לך את חביבי אלבי, רודריגס, אני קורא לך, כן. יש לך את נטע בצד ימין, כן. ויש לך את פני בצד שמאל. עכשיו, אוקיי. זו שליטייה אגרסיבית שהכדור אצל היריב,
וכל הזמן עובדים בסלוגן שלי, מה אתה עושה שהכדור אצל היריב. נכון. והם עושים את זה נפלא, והם גם טובים עם הכדור. עכשיו, תראה את ברק בחר את הגיוניות שלו, באמת אני חייב פרגן לו. כן. לדעתי, אבו פני לא היה אמור לפתוח בהרכב. הוא רצה אולי לרענן אותו, הוא רצה לתת לו לנוח, אוקיי. עומס עליו בלתי רגיל, גם הוא נחלש. אבל בכל אופן הוא לקח סיכון, ונתן לו לפתוח, כי הוא אמר לעצמו, רגע, רודריגז, נטע פני, זה השלישייה שהביאה אותי עד הלום. אגב, זה נותן עוד כל האיזון במרכז השדה. אתה יודע, ברגע שהוא מפרק את השלישייה הזאת, אז מכבי חיפה אולי קצת יותר חשופה גם. זה תוסיף את שירי, ואת חזיזה, זה חמישה. תוסיף את ניקיטה, יש לך את בוניו, וכולה רוקב, מבוקה החליף את רז. זאת אומרת, כל המרקם הקבוצתי המעולה, המקצועי שהביא את מכבי חיפה. אבל איציק, אני עדיין רוצה להגיד לך בעוד נקודה. אני חושב שבאיזשהו מקום זה גם יאמר לזכותו של בחר. גם שחסר לך שחקן אחד או שניים, ראינו בדרבי שגם שרי היה בחוץ וגם רוקביצה הוא בחוץ. אתמול רוקביצה למשל בחוץ. המכונה הזו ממשיכה לעבוד גם אם שחקן כזה או אחר לא נמצא. מהסיבה מאוד פשוטה, כי מכבי חיפה עובדת כקבוצה, היא משקיפה כקבוצה. היא אגרסיבית כקבוצה, היא לוחצת כקבוצה. אז אני רוצה לשאול אותך, כן. מה ההבדל היה במשחק הזה? במחצית הראשונה נגד מכבי תל אביב בבלומפילד, מכבי חיפה שיחקה באותה רמה. רק הכדור נכנס פעם אחד לרשת והיה צריך להיכנס הרבה יותר. זה היה התוכנית, והתוכנית לא באה לביטוי, כי אתה יודע, מצבי ביתה כאלה ואחרים לא נכנסו. אבל ככה מכבי חיפה שיחקה נגד מכבי תל אביב, בחצי הראשון. איציק, אבל אני רוצה שנייה להתקדם איתך. הרי באיזשהו מקום אצילי הגיע למכבי חיפה, על מנת להיות שחקן מוביל. להיות חלק בלתי נפרד משחקני המפתח של הקבוצה, אבל רק שנייה, אתה צריך לדעת למצוא את הנוסחה לשלב בינו ובין שרי ביחד בסופו של דבר, לא? אם אתה שואל אותי, אם זה לשלב את אצילי במשחק, הוא לא יכול לשחק בתפקיד של שרי, הוא לא יכול לשחק בתפקיד של חזיזה, הוא יכול לשחק רק במקום נטע או פני בסיטואציה כזו או אחרת, ומפעם לפעם, אם רוצים לתת רענון ומנוחה לאיזה שחקן באגף, אז הוא יכול להיכנס. אבל תראה מה קורה כאן. יש לך את זילקוט, חוזר. יש לך את דוניו שפתאום במקום ניקי. יש לך את האוהד שחוזר. יש לך את חזיזה. יש לך את אצילי. יש לך את שירי. פתאום לא מזמן דיברו שאין מחליפים. נכון. אין מה. הנה, איציק, כראיה לכך, תראה דוניו, בן אדם נכנס, עושה שערים, שער יוצא מן הכלל גם אתמול. אגב, אני חושב שגם פסול לו שער חוקי. לפי דעתי בכלל לא היה נבדל. יכול להיות, וגם פנדל של 100%, עוד פעם השיפוט, אתה יודע, כולו הפוך, זה משהו קטסטרופלי. אבל בסופו של דבר, הבן אדם נותן קבלות, איציק. בוא נשים דברים על דיוקם. כל העולם כאן, אשתו שחטו את דוניו, כולל אוהדים. אני שמח שאני בכוח החזקתי אותו עם הראש מעל פני המים, ואמרתי, הוא נותן גולים באימונים, והוא טוב באימונים, והתנועה שלו לא עומק טובה, וזה יבוא, ולגבי יהודה הוא עשה גול לבד, וכשעשיתי השוואות מול ניקיטה, אז אמרתי, ניקיטה מפקיע את כל השערים שלו מתוך החמש, ומבשלים לו את הגולים. דוניו, 7 פעמים בעת לשער, 3 הבקיעה, 2 חוקיים פסלו לו, גם בדרבי פסלו לו נכון. גם חוקי, וגם אתמול. זאת אומרת, 5 פעמים הגיע הכדור למסגרת, 5 מתוך 7 נכנסו 5 כדורים לרשת. שחקן, באמת עם תנועה מצוינת, משחק אווירי טוב, הביטחון יגיע לו עוד ועוד ועוד, הוא יהיה הרבה הרבה יותר טוב, והוא ייתן פה מלחמה לרוקביצה. אין מה לעשות. הנה, גם יש לך את מוחמד עוואד, איציק, יש פה סגל יוצא מן הכלל. ויש לך את זילקוט על הקווים, בו שהסברתי, ואת הציל יכול על הקווים. שמע, יש פה מלחמה לא נורמלית על הרכב. וכמובן במרכז המגרש, צריך לבנות שם גם מלחמה. ברגע שיש לך תחרות, באימונים, האימונים יותר טובים, מי כמוך יודע את זה. ובמשחק, שחקנים צריכים להוכיח את עצמם, ותמיד צריכים להיות טובים. אחרת יש להם מחליפים ברמה גבוהה. וזה מתכון לאליפות, אין מה להגיד. אגב, אתה יודע, זה מזכיר אותי, זה מחזיר אותי לימים שגם אצל אברהם, שאני הייתי מאוד צעיר, הייתה תחרות מטורפת על הרכב. בכל השנים, אתה יודע, יש תחרויות גם אצל רוני, גם אצל אישה, יש תחרויות על הרכב. אבל צריך לדעת איך לנהל את התחרות הזו. אתה יודע, אין לי היכרות עם ברק בחר, אני כל הזמן אומר, אולי אתה מכיר אותו יותר טוב, אולי אתה יודע באמת איך... אוקיי, מי שמכיר אותו יודע איך הוא עובד באמת, אבל בתכלס, בשטח, בסופו של דבר, העבודה צריכה להיות גם אישית מול האנשים, שיש לך תחרות ואתה מושיב שחקנים על הספסל, איך לדעת לנהל סגל, ואני חושב שבקטע הזה, ברק בחר יש לו המון נקודות זכות באיך לדעת לנהל את האנשים, שזה לא פחות חשוב ויציק מאשר לנהל את המשחק עצמו. הכי חשוב זה שיש לו צוות, והוא נותן לצוות חופש פעולה, לכל אחד ואחד, ואני רואה את זה, הלכה למעשה. אם חזיזה מתראיין אתמול ואומר שצפיתי, הוא נותן לו נכון, קרדיט, נכון. זה סימן. אני אהבתי מאוד לשמוע את חזיזה אתמול. תראה,
ולא כמו כל המאמנים שהיו פה, שמישהו היה מדבר איתם באמצע המשחק, הם היו מפחדים אתה מכיר את האלה? כן, אבל אני חייב להגיד לך משהו, אני אתמול ראיתי את חזיזה מתראיין, איציק, ואני מאוד אהבתי, דיבר כמו גבר, לא חרטטן, לא מבלבל את המוח, דיבר לעניין, דיבר כמו שצריך, אהבתי את הקרדיט שהוא נתן לצרפתי, וזה יפה לשמוע, אתה יודע למה? ומי נותן את הדוגמה לדיבורים האלה? יפה, אבל אני אגיד לך למה זה כיף וטוב לשמוע, יש הרבה מאמנים שלא היו אוהבים לשמוע שמפרגנים לעוזר מאמן שלהם. אתמול חזיזה עומד אחרי הניצחון ומפרגן לגיא צרפתי. אגב, זו גדולה של ברק בחר, איציק. ברור, לכן אני מזכיר את זה, תראה, חזיזה לא היה טוב שני משחקים, והנה הוא חזר לעצמו אתמול, כי הוא ידע שהוא לא יכול להמשיך להיות ככה, כי הקבוצה סמוקה לו וצריכה אותו, נכון. והוא חייב להיות, איך אני אומר, אל תהיה שם, אל תהיה שמונה, אבל תהיה שש כל משחק, אתה תהיה שש, אתה תעשה גול, אתה תפקיע גול, אתה תעשה... כן, אבל איציק, אני חושב שאתה רואה גם את חזיזה, גם את שרי לדוגמה, גם את שאר השחקנים. אתמול שחזיזה קיבל את הכרטיס הצהוב שלו, הוא נתן ספרינט של 50 מטר על עידן ורד. אלו דברים שלא ראינו בעבר. הרי אגב ש... יפה, אז אני, אתה יודע, זה מזכיר לי, אני זוכר, איציק, אתה זוכר, אתה את התקופות האלה, אני לא צריך להזכיר לך. היינו עושים פעם תחרויות, אני, בוקולי ועידן טל, מי חוטף יותר כדורים, אתה זוכר את זה? וג'ובאני רוסו גם. יפה, נכון, גם ג'ובאני, כמו משוגעים היינו רצים. אז עכשיו שאני מסתכל ואני רואה את מכבי חיפה, אני רואה את מולד חזיזה, אני לא זוכר אם אני לא טועה, סל מנחם מבית כדור, לא זוכר מי, נתן ספרינט של 50 מטר וקיבל צהוב, אוקיי, עזוב, קיבל צהוב. אבל המחויבות הזאת, איציק, היא מעל הכל, היא עושה את ההבדל. אבל איך קוראים לזה במשפט? איך? אה, לא, לא, המשפט שלך, המשפט שלך. מה אתה עושה כשהכדור אצל הערים? נכון. זה המפתח, מהתחלה אני אומר את זה. נכון. מה שהם עושים העונה הזו, מאז תקופת רוני לוי שאתה מדבר עליה, זה לא היה כאן. יש כאן תחרות, אתה יודע מה? בוא נתקע דוגמה אחרת. בפנדל על דוניו, זה גם מה אתה עושה שהכדור אצל הערים, כי הכדור היה אצל ביתר. הוא רץ משום מקום לשום מקום, ותחל פנדל שעבר לא נתן. אתה מבין? איציק, תגיד, אולי כולנו באיזשהו מקום צריכים ללמוד מכל סיפור דוניו ופלניץ' שמגיעים לפה זרים, ואנחנו ישר אחרי שבועיים, שלושה אומרים, לא מתאימים, זה לא זה. רק שנייה, אתה יודע, ובאיזשהו מקום, אולי, אתה יודע, כולנו צריכים ללמוד מזה ולדעת שאולי לשחקנים זרים, ואולי, מה זה אולי? כעובדה, צריך לתת יותר זמן ויותר הזדמנות, ואולי מהר מאוד אנחנו הולכים כבר למקום שהם לא מתאימים, כעובדה לכך גם דוניו וגם פלניץ' בכלל, אתה יודע, עושה פה דברים מדהימים ומחזיק את כל ההגנה של מכבי חיפה, והנה דוניו לשמחתי הרבה והגדולה, בן אדם עושה שערים, והלוואי ויעשה עוד. אנחנו צריכים ללמוד מזה. כן. מבוקה אתמול, תשים לב. תראה, ברק בחר איזה מאמן גדול הוא. כשמבוקה שיחק פה אצל כל המאמנים, הוא היה לוקח כדור והיה רץ איתו 50 מטר על הקו. אתמול לא ראית את מבוקה פעם אחד מוביל כדור. הוא בא, כל הסבר קרוב לירוק, הוא בא מאחור הגב, הוא הניע את הכדור איתיו, ודבר נוסף שהוא עשה, שהוא לא עשה מעולם, הוא, כשהוא עשה דריבל, הוא נכנס דריבל עם הפנים לתוך המגרש. ואז הוא מצא, הוא פשוט, התפנו מקומות מצד ימין, מצד שמאל, הוא יכל אחורה, הוא יכל לעשות הכל, הוא בא עם הפנים, מה שעושה דור מלול מצוין בפועל חיפה, פעם הראשונה הוא עשה את זה אתמול, וכל הקרדיט לברק בחר בעניין הזה. פעמיים מבוקה הרים אתמול כדור. בדקה בחצי הראשון נדמה לי כדור אחד לא טוב, אבל דקה 90 הוא הרים כדור ל-100%, כל החטאה של 100%, מישהו בא באוויר. איציק, עדיין, אבל בשורה התחתונה, אחד הדברים שאני חושב שמובילים קבוצה לאליפות, זה קבוצה שהיא הגנתית מאוד חזקה, קבוצה שהיריבה לא מגיעה נגדה למצבים, ומכבי חיפה בקטע הזה, איציק, השתפרה פלאים. שמע, המשחק ההגנה הקבוצתי שינה את אורו לגמרי. אמרתי לך בתחילת העונה שדיינת אותי, כאן קבור הכלב. כן. מה אתה עושה שכדור אצל היריב? והשלישייה הזו באמצע, רודריגז נטב ואבריפני, כן. הם נותנים את האות, הם הדגל של מכבי חיפה בנושא הזה. אבריפני ב4.5 דקות, לדעתי, 5 חילוצים נקיים. כן. נקיים. ונטב ורודריגז, אני צריך לדבר, ראית איזה שחקן רודריגז הזה? מדהים, איפה? מדהים. בשלוש רמות. אגב, רודריגז איציק, לדעתי, הוא כל מה שקורה פה. באיזשהו מקום הוא הבורג המרכזי, הוא מחבר בין ההגנה לבין הכישור, בין כל החוליות, גם, אתה יודע, עם המון חוכמה, איציק, שהוא בא בין לבין, והוא מקבל בין לבין, והוא מזיז את הכדור ומנה את הכדור, הוא נותן אוויר לאנשים, פתאום, אתה יודע, הוא עומד בקו של פלניץ' כבלם, פתאום הוא עולה להיות 6, פתאום הוא עולה להיות 8, אתה יודע, הוא חי את כל המשחק מסביב. כאילו יש 3 שחקנים בשם רודריגז במשחק עצמו, הוא עושה את זה בצורה נפלאה, לא סתם אני אומר חביב אלבי שלי. לא סתם אני אומר את זה, כל מי שרוצה לשמוע במכבי, אני אומר להם, הוא ועוד 10 מבחינתי, מספר 1 בכדורגל הישראלי, שחקן גדול, היה בריאל מדריד, שחק אצל מורינו, שחק בצ'אמפיון ליג, אומנם לא הרבה, אבל אתה רואה איפה הוא התחנך, אתה רואה כמה פשוט הוא משחק כשהכדור אצלו, וכמה עבודה הוא עושה כשהכדור אצל היריב, במיוחד עבודה שלא כתובה בסטטיסטיקה.
אתה לא מבין כמה. הצמצום פערים, הלחץ על מוקדי אני הכדור. אני מבין, תאמין לי, איציק, אני יודע, אני רואה את הדברים הקטנים האלה שבסופו של דבר הם מאוד משמעותיים. אתה יודע גם מה יפה לראות? שבאיזשהו מקום, ברגע שאנחנו תמיד דיברנו על זה, שאתה צריך איזה מנהיג כזה בהגנה, איזה מנהיג במרכז השדה, ועוד איזה אחד למעלה שיעשה את ההבדל. ויש את זה לברק בחר, גם פלניץ', גם רודריגז, קח את רוקביצה, קח את שרי. קח את שרי, קח את רוקביצה בחלק הקדמי, ויש לך פה אחלה קבוצה שיש. כן, אבל אני, כל הכבוד, אתה יודע, אנחנו מדברים ומשבחים, ולפחות אני משבח מאוד מאוד מאוד, אבל זה נגמר, זה היה. יש ביום שבת, משחק גביע, צריך לעבור, לא משנה איך. ולהסתכל כמובן על העתיד. אני ביום שישי בפאנל אמרתי לדולב, ולכל מי שישב אצלי, שאני מאוד מאוד כעסתי על מה שקרה בדרבי. אני אמרתי זה במשפט. אגב, אבל רק שנייה, בוא נדבר כבר, הנה, מחר מכבי חיפה בוועדת משמעת, אתה יודע, באיזשהו מקום, ממה שאנחנו מבינים, גם חזיזה, גם פלניץ', גם חפשי כנראה יורחקו, מכבי חיפה יכולה לקבל פה עונש לא פשוט, איציק. אני מקווה מאוד שזה לא יקרה בצורה כל כך דרמטית. סטן מנחם גם. את החוכמה שלו. ישר שם ברקס על המעבר של גרשון לבני יהודה. וכבר נסע לו אתמול רבע שעה, להכניס לו לעניינים, כי יכול להיות שהוא יצטרך אותו. או מגן שמאלי, כי יכול להיות שלא יהיה... ברק חד, איציק, הוא חי את הדברים האלה, הוא רואה את הדברים האלה, אתה מבין? הוא חייב לתת לאנשים אוויר. אני אגיד לך את האמת, אני פעם חשבתי שאני רואה הכל. באמת, לא בגלל אני נותן לעצמי מחמאה. שאני רואה הכל, אי אפשר לשקר אותי בכדורגל, אין דבר שאני לא רואה. בא ברק בחר, הוכיח לי שהוא רואה פי אלף יותר ממני. אני אומר לך את האמת. כך אני מחזיק ממנו. יפה. הוא רואה הכל. שום דבר לא נעלם מעיניו, אפילו הקסקס הכי קטן. ותאמין לי, כבר במחצית, הוא עם היו בעיות, הוא כבר העיר להם במחצית. כי בתר באו עם הפנים איזה ארבע פעמים. נכון, עם הפנים שני נכון, מטר מול לכולם. נכון. וזה היה מאוד מסוכן, וזה היה אסור שיקרה, כי בתר רוצים רק לרגל, וזה הכי קל לשמור אותם. אבל אם אתה נותן לאוכנה או לשוע את הכדור, עם הפנים... איציק, אתה יודע, כל המחמאות, הכל נכון, הכל עובדה, שום דבר פה לא מומצא, זה בטוח. אבל בסופו של דבר צריך את תואר האליפות, איציק, אתה יודע את זה. זה הביא אותו לפה. נכון. חד משמעית. אני באופן אישי כל הזמן אומר שאני מאוד מאמין בו בדרך שלו, ואני מקווה מאוד שבסופו של דבר זה יקרה. איציק, אבל יש לנו דרך ארוכה. נכון, אני מסכים. איציק, אני מודה לך. תודה רבה. אני גם לך על הכל. ביי, איציק, תודה רבה, ביי. רפאל קבסה, אנליסטים. ככה אני צריך להציג אותך, קבסה, אנליסטים? תציג אותי ככה, פשוט להבין כדורגל, הספר, מה שאתה רוצה. כמה טייטלים אני אתן לך בערב. קבסה, מה העניינים? מה שלומך? הכל בסדר. איך אתה בימים אלו? לא יצאנו לדבר בזמן האחרון, איך אתה מרגיש? אני בסדר גמור, ברוך השם, לאט לאט עכשיו. אחרי חיסון שני, אז תודה רבה. יופי, עברת איזה כבר? די, אתה אחרי. כן, כן. עברתי. לא היו תופעות לוואי. ברוך השם. קבסה, אתה תופעות לוואי. אתה, אם אתה נתקל בקורונה, אתה מדביק אותה בקורונה. בכלל דינה, אתה אומר תופעות לוואי. אני בעצמי תופעת לוואי. תהיה לי בריא. גדול, רק בריאות אחי. תשמע, בוא תעשה לי קצת סדר. אתה יודע, בפעם הקודמת שדיברנו על מספרים, אמרתי לך שאני פחות נכנס לעומק הדברים, אבל אתה יודע, זו שגרת חיינו היום, זה מסביבנו, זה בתוכנו, אין מה לעשות, אי אפשר לברוח. גם אחד עתיק כמוני ומאדם עתיק, חייב להיות חלק מהדבר הזה. אבל בוא קצת ניכנס לכל המכונה הזו של ברק בחר, לכל מכבי חיפה. קצת בוא נדבר על שחקנים באופן אישי. תשמע, איציק מדבר על רודריגז כאחד שעושה את ההבדל. אני כל הזמן חושב שהוא המחבר בין הכישור לבין ההתקפה לבין ההגנה. האיש ידו בכל, כמו שאומרים. הוא עשה פה משהו אחר, הוא הביא ערך מוסף שלא היה קיים במיוחד בתפקיד הזה. תשמע, אתה אמרת לפני רגע את המשפט הכי נכון שיש, את המילה הכי נכונה שיש, מאזן. חוסה רודריגז הוא הבלנס של מכבי חיפה בין הכישור להתקפה. ואתמול הצליחו לראות את זה בעיקר במספרים. כן. בחוסר שלו, כשהוא היה פצוע וכשהוא היה מורחק בצורים, כן. ראינו איך מכבי חיפה מאבדת את הבלנס שלה באמצע. נכון. עכשיו, בוא קודם כל ניקח את הנקודה הקצת פחות טובה בקישור של מכבי חיפה. מכבי חיפה, למעט אתמול, זה שלישיית אמצע שלא מביאה מספרים. היא נכון. לא יודעת להביא מספרים. לא. לא בישולים אוקיי, ולא שערים. כלום, אתמול, אז אתמול היה בישום נדיר שנטע לביא, אנחנו נדבר על זה, אבל אני סתם לוקח אותך, זורק אותך לתקופתך. תחשוב, ווליד בדיר, רדוסטם מיכלסקי. בוקולי, עידן טל, כל מיני כאלה. בדיוק, עידן טל שלא מדבר. בדיוק, זה היו קישור שמביא מספרים. הקישור שלנו בעיקר אבו פאני, לא יודע לייצר מספרים. עכשיו, אם רוצים לראות את הבלנס הזה, אתמול רודריגז עושה מה שלא עשה שום קשר אמצע בשום קבוצה ליגה. תן לנו מספרים. נתן חילוץ של 14 כדורים, חילץ 14 כדורים. וואו, זה מדהים. לא רק זה,
זה מטורף. נכון. זה מטורף. עכשיו, הוא נתן גם דיוק של 93% במסירות. עכשיו, איפה אתה רואה לרוב דיוק במסירות? אתה רואה את זה לרוב אצל הבלמים או שהשוער, אתה יודע, מוסרים אחד לשני. כן. אז בסטטיסטיקה זה לא נכון לספור את זה, כי הם כל הזמן מתמסרים, אבל קשר שמדייק ב-93% מהמסירות, זה משהו שהוא לא נורמלי. עכשיו, אני נותן לך עוד איזשהו נתון שאני מסתכל עליו בצורה הזו. הרי בסטטיסטיקה היום בודקים כמה שחקנים, כמה צמדים של שחקנים התמסרו אחד עם השני. אוקיי. לצורך העניין, כמה עם מי ארד התמסר, עם מי מבוקה מתמסר, ואז רואים את הפילוח, ואתה רואה שרודריגז היה בכל מקום במגרש. הוא עשה 30 מסירות מדויקות עם אופרי ארד, עוד 23 מסירות עם מבוקה. זאת אומרת, הוא בכל מקום במגרש. תקשיב, עכשיו בוא תעלה יותר למעלה, הוא עשה עוד 17 מסירות עם שרי. מדהים, הבן אדם מדהים, היה מדהים. בכל מקום במגרש, ולא סתם שתבין, זאת אומרת, הרי הוא לא שיחק את כל המשחקים העונה, כן. והבן אדם עומד במקום השני, היום בליגה בחילוצי כדור. מדהים. זאת אומרת, מעליו נמצא רק דור פרץ, ששיחק גם... אגב, אתה יודע שאני חושב שהחילוצי כדור האלו באים מהמון אינטליגנציה וחוכמת משחק. אנחנו לא רואים הרי אגרסיביות וגליצ'ים וכניסות ופיצוצים. אז זה בא הרבה ממיקום נכון, מחוכמת משחק, מלקרוא את המהלך. אתה מבין מה אתה אומר עכשיו? מה שאתה אומר, זה לא רק שאתה לא עתיק, אתה הכי חדשני שיש, כי זה אחד הדברים שהכי אפשר לראות... הופה, אתה אומר לי חדשני, לעתיק המון, יפה, חבל שמתה אשתי לא שומע את השידור, כל הזמן אומרת שאני עתיק. אוקיי, חדשני, אהבתי את זה, כבשה, תשמע, נו, אוקיי. לא היה לו חילוץ אחד אתמול בגליץ', הכל בחוכמה, הכל במיקום, בעמידה. זאת אומרת, אתה רואה פה שחקן מאוד מאוד חכם שיודע לאזן את כל הזה. היה לו, נכון, הייתה לו אתמול איזושהי בעיטה לעבר המסגרת, אנחנו... זאת אומרת, אתה יודע מה, יש גם כאלה אוהדים, אני חייב להגיד לך, ששולחים לי הודעות גם עכשיו, הפלאפון שלי מפוצץ בהודעות, קודם לי קטן, אז לא צריך okay. מספרים משלישיית מרכז השדה. יש לנו חזיזה, יש לנו שרי, יש לנו רוקביצה, נכון, אבל אתה חייב את זה. תקשיב, לאורך... יש לנו דוניו עכשיו. נו. ברור, אנחנו עוד שנייה ניגע בדוניו, אבל נכון. דוניו זה למעלה, אבל כן. באמצע כן. אתה חייב. חייב. מכבי חיפה, רק במשחק שעבר, חייב. רק בדרבי, בעתה הכניסה שער פעם ראשונה העונה מחוץ לרחבה. לא, זה לא, אתה חייב, כזה. אתה חייב, אתה לא יכול, אתה חייב. ומי מביא את המסירות? בגלל זה איציק אמר פה אולי משהו נכון, אומר לי קטן, אולי באיזושהי דרך אפשר לשלב את הצילי באזור הזה. חד משמעית, אני מסכים איתו, ואתה יודע מה גם, אני גם לפעמים מעדיף יותר את חזיזה. חזיזה שהיה בבני יהודה ובהתחלה אצל מרקו, שיחק אמצע ימין, עושה את זה מדהים. ואתה יכול לבעוט מחוץ לרחבה, ואתה יכול לבעוט... חזיזה, אני חושב, זה מסוג השחקנים שלא משנה איפה תציב אותו, הוא יביא לך מספרים. אני חושב שגם אם תשים אותו במרכז השדה, בשמאל, בימין, תשים אותו חלוץ, הוא יעשה לך מספרים, כי הסגנון משחק שלו הוא כל הזמן לעומק, הוא הולך כל הזמן עם הפנים לשער, הוא מאוד חוצפן, הוא לא מפחד מאף אחד, הוא משחק כאילו הוא בשכונה, הוא בכל מקום יעשה לך גולים. כל תפקיד. הוא גם עובד קשה, הוא גם עובד קשה. הוא גם יודע לדבר, הוא יודע להתראיין, הוא כמו גבר, אני מאוד אהבתי את איך שהוא דיבר אתמול, אני רוצה אבל להתקדם, אני רוצה לדבר איתך על דוניו. אתה יודע, מקודם אמרתי ליציק, אולי באיזשהו מקום, גם דוניו וגם פלניץ' עבורנו, אתה יודע, זה להיות יותר סבלניים, לחכות קצת, לתת יותר הזדמנות לשחקנים הזרים, מאשר להגיד ישר, שמעו, הם לא מתאימים. כל אחד אומר את דעתו, וזה בסדר גמור. אבל שמע, דוניו עולה, בוא נה, הוא עושה גולים, הוא עושה שערים. תקשיב, קודם כל, אני יכול להגיד לך, במדד שלו, הוא בכל הדקות המועטות שהוא שיחק, כן. בעד סך הכל 10 בעיטות, בסדר? ובדרבי פסלו לו שער חוקי, ואתמול אני אומר לך, זה גם שער חוקי. אני יושב בבית מול הטלוויזיה, ואני לא מאמין שפשוט הגול הזה. תקשיב, והוא בעט מכל העשר בעיטות עד עכשיו, שהוא בעט מתחילת העונה, 6 למסגרת, 3 שערים, אחוז ניצול מצבים מטורף. עכשיו, אי אפשר לשפוט אף אחד, אתה יודע מה, אתה עברת כל כך הרבה בקריירה במכבי חיפה. קיללו את כל האותי מחזור שביעי, עד מחזור שביעי לא שם גול. פרליה, טישיירה, כל השחקנים האלה שמענו, צריך זמן התאקלמות. עכשיו, דוניו, אי אפשר היה לשפוט אותו, ואנחנו אצלנו באנליסטים כבר אומרים כל הזמן, הוא שחקן, ואתה רואה שהוא שחקן. אתה רואה את השמאלית... אגב, אתה ראית את הדוח שלו לפני שמישהו בכלל שמע עליו, נכון? נכון, נכון. עשינו עליו דוח, וראינו אותו בדיוק מה היתרונות שלו ומה החסרונות שלו. ואם החסרונות שלו היו כמו היתרונות שלו, היום הוא היה משחק בפרמייר ליג, לא היה משחק פה. ואני חושב שדוניו, הוא יכול לשחק בכמה מערכים, וזה מה שטוב לברק. הוא יכול לשחק ב-4-4-2, הוא יכול לשחק ב-4-3-3, הוא מהיר מאוד. ואתה רואה, הוא לא לוקח צ'אנסים, בועט מחוץ לרחבה, גם אתמול. בעיטה מחוץ, גול מחוץ לרחבה. מה, הוא עושה גולים הכי חד, הוא עושה גולים הכי פאק, פצצות, לא תגיד סתם, אתה יודע, חירבוש, עושה גולים אמיתיים של חלוץ.
אין פה מה להגיד, צריך להגיד את האמת. אתה גם רואה, הוא מקבל את הכדור לרגל, אתה רואה, הוא לא לוקח צ'אנסים, הוא בועט לגבוה, הוא בועט, זה גול, זה בפנים, אתה מבין, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד חד, הוא גם להבדיל מניקי, ומה שלא ידעו להעריך את זה בדקות המעוטות שהוא שיחק, הוא עושה הרבה לחץ על הבלמים ועל השוער. הוא רץ כל הזמן. באיזשהו מקום, באיזשהו מקום שאנחנו פורטים פה את כל הדברים, יש לברק בחר, אחלה קבוצה, אתה יודע, אחלה שחקנים, על כל תפקיד, על כל תפקיד יש לו כמה שחקנים שבאיזשהו מקום... יש לו כמה עמדות. ברור, שכל אחד יכול גם להיות שחקן הרכב, כי אם יש לך פתאום הוואד בחוץ, ויש לך צילי בחוץ, ויש לך דוניו שנלחז ומוכיח את עצמו, יש לך שחקנים שכל אחד מהם, בביל זכות. אתמול מאור לוי עם 100% בדריבל עם 4... שיב, אתה יודע, אני חייב להגיד לך, אני כל כך אוהב את מאור לוי, אני חושב שמדובר בשחקן יוצא מן הכלל, שחקן צעיר, אני אוהב את התעוזה, אני אוהב את החוצפה, אני בכלל משוחד לכל הילדים האלה מהנוער וכל החבר'ה מבית, אתה מכיר אותי, אתה מכיר את הסיפור שלי ואתה יודע את זה. אז אני אתך את המחמאה הגדולה שאולי יקבל מאור לוי אתמול, ראינו חבר'ה את המשחק, ואיכשהו נכנס עם הגוף, אמרנו, זה מזכיר לנו את קטן. הוא צריך לאכול כל יום שישי סיר של 12-14 קובי אדומה. תומר לוי נראה לי עושה לו אורז בלי מלח. הוא צריך לשים לו קצת קובי אדומה, עם דלת, תומר לא מכין קובי נראה לי, אתה מבין? אבל לאט לאט, חכה. אבל באמת, אני חייב להגיד לך ש... אבל אני חייב להגיד לך שבאיזשהו מקום, ברק הרי בנה פה תלכיד, בנה פה, אתה יודע, אני קורא לזה מכונה משומנת, והרבה אנשים אומרים לי, אתה מגזים, אתה מגזים, אבל שיגידו, זאת דעתי, ובאיזשהו מקום, הרי מכבי חיפה בסופו של דבר, תצטרך לעשות כבס האליפות, החותמת זה אליפות, עם כל המחמאות שלי, שלך, של איציק, של כולנו, החותמת היא אליפות, אתה יודע, זה טוב מאוד. קודם כל חד משמעית, אחרת אין לזה, אחרת כל מה שאנחנו מדברים לא שווה כלום. נכון. ואני יכול להגיד לך אבל דבר מאוד פשוט, א', קודם כל ברק בחר מתחילת העונה, תמיד מחפש שחקנים ורסטילים שיודעים לשחק בכמה עמדות, ואני חושב שהדבר שהכי חסר למכבי חיפה העונה, ואם הוא היה למכבי חיפה העונה, לא היה מצמצם ההפרש, וזה שני שחקנים. זה וויל זכות בכושר ואשכנזי בכושר. ואז באמת היה לך עומק, והיה לך שערים יותר. אבל אתה יודע מה יפה ומה טוב, מה יפה ומה טוב שאני בכל אופן, בתור אחד שהיה שנים בקבוצות כדורגל, גם שחסר לך, למשל, שרי לא נמצא בגלל שהוא פצוע, רוקביץ לא נמצא כי הוא פצוע, ועכשיו יוחקו לך שחקן אחד או שניים, כאילו החבר'ה האלה, הקבוצה עובדת. לא משנה אם אחד כזה בפנים, אחד כזה בחוץ. אתה מבין את הכוונה שלי? הקבוצה רצה, הקבוצה עובדת, והיא נראית כקבוצה, וזה מה שחשוב. זה תלכיד של מאמן. קודם כל, זה מאוד חשוב. אני גם חושב שאתה יודע, בעונת קורונה, יש את האופציה בחמישה חילופים, וזה כן, אתה יודע, משהו שטיפ לברק, כאילו לערב אותם יותר, לתת להם יותר להרגיש מגרש, כי אתה יודע, כמו שראינו, רז מאיר נפצע, והוא היה בהקפאה, מבוקה, כל העונה. הוא נכנס טוב, הוא נראה טוב, הוא היה בסדר גמור. הוא היה בסדר גם? כן, היה בסדר, נכון, חד משמעית. קבסה, בסופו של דבר, אתה יודע, גם אמרתי לך את זה לפני שנייה, שאנחנו מסתכלים על מכבי חיפה, כבר מחר היא הולכת לוועדת משמעת בגלל אירועי הדרבי, באיזשהו מקום, אתה יודע, אתה יכול לאבד פה שלושה שחקנים מאוד חשובים. תשמע, מה שמטריד אותי יותר זה ש... מה שמטריד אותי זה בעיקר, אתה יודע, יש לך שני בלמים שאני מקווה שאחד יקבל על תנאי, לפחות פלניץ', כי אם אין לך חבשי ואת פלניץ', מה אתה עושה? אתה נשאר עם הרד ו... יש פה... גרשון, הנה. ברק בחר כבר קרא את הנולד לפי דעתי, והוציא את גרשון חזרה לבפנים, ואתה יודע מה? בוא לא נקדים את הדברים. אני מאוד מקווה שמחר מעבדת משמעת הזו, אתה יודע, הער הוליד עכבר, כמו שאומרים, ובסופו של דבר הענישה לא תהיה כזו גדולה, אני מקווה מאוד שנעבור את זה גם לא בצורה כזו מצלצלת. קבסה, עוד משהו יש לך לחדש לנו על מספרים, על משהו שאני לא מכיר ולא יודע, איזו עובדה שאף אחד מהמאזינים שלנו לא מכיר. אני יכול לדבר לך גם 5 שעות, אבל בסדר, לא, אבל בינתיים הכל בסדר. אתה, רק קח את מה שאמרתי לך, אתה חדשני, וזה שהעלית אותי עוד פעם על זה, זה אומר שזהו, רצים על זה. אתה יודע מה? זה כיף לראות כדורגל בצורה אחרת קצת. כן, אתה יודע מה? האמת היא שזו זווית שונה לחלוטין. דולב היה מדבר איתי על זה הרבה, ואני הייתי כאילו נמנע מזה. היום מדברים על זה, הייתי יוצא קם והולך, אבל אין מה לעשות. זה חלק בלתי נפרד מהכדורגל שלנו היום. תמיד אומרים, יש מספרים, גם צריך לדעת איך להסתכל עליהם. כשמסתכלים עליהם בקטע של ידע, זה כיף, ואפשר לדבר כדורגל, ותחשוב שאתה יכול עכשיו לדבר עם מועדים שעולים, לדבר איתם אשכרה כדורגל, ולא צרכות, והוא ולמה, כי אם הוא הוציא שחקן המאמן, צריך להבין למה הוא הוציא אותו, ואיך הוא טוב לו לעמדה במגרש, או איך הוא טוב לו בהגנה, או איך הוא טוב לו כווינגר, ולא כי, אתה יודע, כי ירדן שואה, זה רק בקבוק למישהו על הראש. קבסה היקר, אני מודה לך. תודה רבה, גבר. אחלה יום. תודה, ביי, תודה, תודה. חברים, פרסומות ואנחנו חוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. אתם חושבים שאתם יכולים לנצח את משפחת ספיר? וואי, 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 איזה אנרגיות.
שמונה המשפחות הכי מצחיק, מרגש ומלא בפרסים. המנצחים שלנו הם משפחת אשר! משפחה מנצחת עם משפחת ספיר. הערב בשמונה, בשידור חי ברדיו חיפה ובערוץ משפחה מנצחת ביוטיוב. שלום, כאן רפי גינת. גם אני עברתי לשירביט, ודווקא עכשיו מחדשים ביטוח רכב? יש בשירביט מבצע מעולה בביטוח המקיף. כדאי. עכשיו בשירביט. עד 50% הנחה בביטוח המקיף לרכב. כוכבית 2003, שירביט. צופים חדשים כפוף לתקנון. הגיע הזמן להתחתן. הגיע הזמן לפגוש את המשפחה, את החברים. פשוט לחגוג. גלריה 279. בית לאירועי בוטיק שמחים. חפשו בגוגל. גלריה 279. עכשיו במחסני חשמל, חיסול כל מוצרי החורף, מזגנים, מפזרי חום, רדיאטורים, תנורי חימום, סדיני חימום ומייבשי תפיסה, בהנחות ענקיות. חיסול מלאי החורף, בסניפים, באתר ובכוכבית 5018, עד הפריט האחרון. המחם נמוך מדי, במחסני חשמל. מבצעי הדלוידה בבנה משקאות. שתי יחידות ליטר וודקה גרייגוס בלוגה, הולנד, ב-239.90. המבצעים לחברי מועדון ומצטרפים חדשים, בכפוף לתנאי המבצע. בנה משקאות, לעשות שמח. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. מבצע מכשירי השמיעה של אופטיקל סנטר. 40% הנחה על כל מכשירי השמיעה של המותגים המובילים, ובנוסף זוג משקפיים או עדשות מולטיפוקל לבחירתכם במתנה. התנאים מפורטים בחנות אופטיקל סנטר, מתחם ביג צ'ק פוסט בר יהודה 111 חיפה. לרשימת הסניפים המלאה ייכנסו לאתר אופטיקל סנטר. הקורונה השתלטה על החיים ואתם פותחים טונה משימורים? מזל שיש את מסעדת חלד הדאווי שדואגת לכם למשלוח טעים בטירוף. תפריט עשיר של שיפודים, בשרים, תבשילים, חומוס וסלטים. עד הבית במשלוח חינם 04-83-22-924. מסעדת חלד הדאווי, טלפון 83-22-924. כביש דורי חיפה. Wheels of Change, אירוע המחירות של יגואר ולנד רובר עם דיפנדר 90 ויגואר F-Pace במחירי השקה מיוחדים וטריידין המרה משתלם. 17-19 בפברואר באולמות התצוגה הרצליה וחיפה. כוכבית 9393. בואו להגשים חלומות. כפוף לתקנון. חדש בווישור, ביטוח דירה החל מ-34 שקלים בחודש. ביטוח מתקדם זה הכי משתלם. חפשו ווישור בגוגל. מחכים לבום? בום ביי, תתרגלו לקנות אחרת. פרטים בקרוב. אצלנו בחצר זוג לפני משכנתה. פתאום כולם באים לתת עצות בצוותא. לכל אחד מהם דעה משלו ודרך משלו לבלבל את הראש. ככה זה אצלנו. מדינה קטנה שיש בה המון מומחים גדולים. כאלה שתמיד יודעים לתת עצה ואז נעלמים. כמה טוב שיש גם מומחים שמבינים, שנותנים עצה טובה וגם נשארים. המומחים של טפחות יתאימו לכם את המשכנתה הכי טובה בעבורכם. גם לעכשיו וגם ל-30 השנים הבאות. למומחים של טפחות חייגו כוכבית 8860. האמור אינו הצעה למתן הלוואה, כפוף לשיקול דעת הבנק. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרור חיוב בריבית פיגורים בהליכי הוצאה לפועל. אבל איפה הפנסיה שלכם, אתכם שואלים? את זה אתם לא יודעים? בכל חודש אתם מעבירים אלפי שקלים לחיסכון הפנסיוני. תתעוררו על הפנסיה שלכם ותוודאו שיש לכם אלטשולר שחם. חפשו אלטשולר שחם ופנו לסוכן. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. אין באמור תחליף לייעוץ או שיווק פנסיוני אישיים או התחייבות להשגת תשואות. אין לכם 4 על 4? אין לכם SUV אמיתי? אבל יש לכם מבצע. עכשיו בסוברו. טריידין במחיר מחירון על הדגמים שבמבצע. ויש לכם SUV אמיתי 4 על 4. חייגו כוכבית 8545. סוברו. כפוף לתקנון. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו לנדב יעקבי, מה העניינים? אהלן, מה שלומך? אני בסדר. איזה כיף שאתה בשידור, זאת אומרת, אתה עולה לשידור ליגת האלופות חוזרת. איזה כיף, יאללה, ערב ליגת האלופות אחרי לשלב שמינית הגמר, זה המשחק הראשון. במוקד יש לנו את ברצלונה נגד פריז ולייפציג נגד ליברפול, אבל בואו נתחיל בברצלונה פריז, נדב. שמע, זה חתיכת מפגש. זה משחק ענק שיכול להיות, אתה יודע, גם ברבע גמר, חצי גמר או גמר. כן. אבל מה לעשות, רק אחת מהשתיים תהיה ברבע הגמר. היום זה כמובן משחק ראשון, יש לו גומלין בפריז, עוד שלושה שבועות, אבל אתה יודע, כשמגיעים למשחק הזה, כולם מזכירים לי, ואני לא צריך שיזכירו לי, מה שהיה לפני 4 שנים,
ה-6-1 המפורסם. נכון. אחד המשחקים הכי גדולים בהיסטוריה. לא היה דבר כזה, לא היה דבר כזה. לא היה, וכאן גם לא יהיה. נכון. לא יהיה. לא, אתה יודע מה, חכה, עזוב, נדב, אתה יודע, חיים מלא הפתעות. אי אפשר לדעת, אם אני היום יוצא מהבית ממסכה, אני הולך לקנות ירקות ופירות ממסכה, אז לך תדע, אי אפשר לדעת. אני חושב שבמציאות של היום אנחנו לא יכולים להשתמש ל... לא יהיה, אבל אתה יודע. בוא נמשיך. כן, מבחינת התוצאה עצמה, כן. בטח שיהיו משחקים ש... כן, לא, כל הדרמה, כל מה שקרה, אני מבין אותך. כל הסיפור, כן. ומה שקרה בעקבותה, ושל נאמר בעקבות העניין הזה, בעצם שם נפל לו הסימון, והוא עבר בקיץ אחרי זה לפריז. חבל שהוא לא ישחק היום, הוא פצוע. נכון, אבל... חבל. סיפור עצום, עצום. אתה יודע, אבל אם אנחנו מדברים על היום, אני שומע את קומן אתמול מדבר, והוא אומר, אני לא מצפה מהחבר'ה הצעירים שלי לזכות בליגת האלופות. אתה יודע, זה נראה לי מוזר לשמוע ולראות מאמן של ברצלונה מדבר ככה לפני שלב כזה. תראה, יש שני דברים. קודם כל יכול להיות שהוא קצת מנמיך ציפיות, כי צריך להגיד את האמת, למרות שברצלונה השתפרה בשבועות האחרונים. מה, ברצלונה מנמיכה ציפיות כאילו בשלב כזה? כן, זה נראה לי... כן, אני אסביר לך למה, כי... כן. בסך הכל זו עונה לא טובה. נכון שהמשחקים האחרונים הם נראים בסדר ומנצחים. ומסי נראה יותר טוב גם, חזר לעניינים בגדול. נגד אלאבס זה נחמד, אבל אתה יודע, הם עדיין במרחק של 8 נקודות ממקום ראשון בליגה של אתלטיקו משחק חסר. נכון. בגביע הם הפסידו בחצי גמר 2-0 לסביליה, נכון שיש גומלין, אבל אני לא בטוח כל כך שהם חוזרים מזה. כן. וזה קבוצה... לא... בסטנדרטי של ברצלונה קבוצה מאוד בינוני. זאת אומרת, אתה לא תופתע אם פריז תעבור את השלב הזה, כאילו כמו עוד משחק רגיל. אני חושב שפריז זה פייבוריטית. אוקיי. שוב, אני לא מדבר על המשחק הערב, אני מדבר על הסך הכל. אתה יודע, אני קשה לי להגיד שמסי נמצא מול קבוצה מסוימת, להגיד שהקבוצה השנייה פייבוריטית. זאת אומרת, אתה יודע, אני כאילו באיזשהו מקום חושב שזה תמיד תלוי בו, באיך שהוא מגיע למשחק של אותו יום. עם כל הכבוד לפריז, מסי בא היום מחליט לעשות צמד, וואלה, הוא עושה צמד נראה לי, לא? עקרונית אתה צודק, והוא הוכיח את זה כל כך הרבה פעמים בקריירה שלו. אבל אתה יודע, הוא גם, בסופו של דבר, הוא גם בן אדם, הוא גם בן... תשמע, ברצלונה זכתה פעם אחרונה בליגת האלופות לפני 6 שנים. כן, אז נכון. אז מה בקרה בכל 5 שנים האחרונות? נכון. אתה יודע, הוא לא, בסוף משהו לא הצליח, לא הסתדר, איפשהו זה נפל. כן. אני לא אומר שזה יקרה היום, יכול להיות שהם יעברו את פריז, אבל אתה רואה את פעמים... אולי זו העונה האחרונה שלו בברצלונה והוא רוצה לזכות בגביע? הוא רוצה לזכות אם זה העונה האחרונה ואם זה לא העונה האחרונה. מה אתה אומר? בוא נסתר גם מהדיון שלנו ככה במהירות. עונה אחרונה או לא אחרונה? שאלה נהדרת. תראה, אני חושב שזה כרגע 50-50. כן. קודם כל צריך להזכיר, הוא שחקן חופשי בסוף העונה. נכון. אני רוצה לעזוב את זה, אי אפשר לעצור אותו. אני חושב שזה תלוי בשני דברים עיקריים, ולכן הוא גם לא החליט. אני חושב שזה תלוי קודם כל מה יקרה, יש עוד שבועיים על אותו את הבחירות לנשיאות, ואם יבחר נשיא שיתאים לו וכן הלאה, וידבר איתו אולי יהיה אפשר למצוא פתרון איך הוא נשאר, אבל זה לא הדבר החשוב ביותר. כן. הדבר החשוב ביותר שהוא יאמין שיש לעונה הבאה קבוצת מספיק תחרותית וטובה, הבנתי. שיכולה להתמודד על כל התארים. אם הוא ירגיש שזה בלתי אפשרי, כי הקבוצה במועדון בחובות של מיליארד יורו, ויצטרכו לעשות מכירת חיסול, ואני לא יודע מה יהיה. כן. אם הוא יראה שאין שום אפשרות לקבוצה מספיק טובה, הוא לא יישאר שם. אז אני קונה את ה-50-50 שלך. עכשיו בוא נלך רגע לפריז. גם שם שינו את הכל. טוחל הלך הביתה, הביאו מאמן חדש. שאלה, אתה יודע, עם כל הכבוד למאמן שהגיע, איזה שינוי כבר יכול לעשות שם? מה הוא יכול לשנות שם שהיה כל כך גרוע? תראה, קודם כל, לפי דעתי, טוחל עזב לא כל כך בסיבות מקצועיות, יותר כי הוא לא הסתדר עם ההנהלה, עם ליאונרדו. אוקיי. הביאו פוצ'טינו, שהוא מאמן מוכח, מאמן שלקח את אותם לגמר הצ'מפיונס, אתה יודע, ולא הביאו איזה ילד. הוא לא שינה הרבה כי הוא לא יכול לשנות, כמה הוא יכול לשנות כשהוא מגיע בינואר. לצערו נאמר נפצע, אבל זה לא בשליטתו. יש לו קבוצה חזקה, יש לו את קיליאן אמבפה. נכון. אתה יודע, נראה לי שהוא קצת ירד מתחת לרדאר בגדול, לא ששכחנו ממנו, אבל לפני שנתיים דיברו עליו, אני חושב, יותר ממה שמדברים עליו היום, והיום זה... אתה יודע, אני חייב להגיד שאנחנו רואים את אמבפה, הרי מדובר בעילוי, אין ספק, אבל אני לא רואה אותו ברמה של מסי ורונלדו בעוד 2-3-4, כשהחבר'ה האלה יעזבו את הכדורגל, אני לא רואה את אמבפה כאילו נכנס לנעליים האלה, וכמו שאנחנו משתוקקים לראות את רונלדו ואת מסי, אנחנו גם משתוקקים לראות את אמבפה. הוא לא, לא, לא יודע, אולי זה רק אני. יש, אתה שייך לחלק מהאנשים שחושבים ככה, יש חלק מהאנשים שחושבים אחרת. תראה, הוא בן 22. זה מצד אחד לא גיל מאוד צעיר, הוא לא עלה לבוגרים אתמול. מצד שני, יש לו עוד הרבה זמן להשתפר. אני אקח אותך אחורה,
לפני 14 שנה, שרונלדו היה עדיין במנצ'סטר יונייטד, לפני שהגיע לריאל מדריד. Okay. הוא היה בן 22, היה שחקן ענק, אבל נכון. עדיין לא אמרנו שהוא הכי טוב בעולם, ואז באה הפריצה. אז אני לא יודע אם זה יקרה, אני לא יודע אם הוא יעבור לריאל מדריד, ומדברים על זה. הפוטנציאל קיים, okay. אבל זה תלוי בו. יכול להיות שפריז היא לא הקבוצה שבה הוא יצטרך לעשות את זה, אולי באמת בריאל, למשל, שמדברים על מעבר לשם. כן. Okay. אבל אני מאוד אוהב את השחקן הזה, קודם כל בקטע של המהירות, אני לא חושב שמישהו יכול להתמודד איתו. הצד הראשון, הצד הראשון, אתה יודע, זה תלוי בו, אם הוא בא עם הפנים, אי אפשר לעצור אותו. זה בסופו של דבר תלוי בו, ואני חייב להתקדם. ליברפול הערב מול לייפציג, לא בגרמניה, משחק בבודפסט בגלל כל סיפור הקורונה. ליברפול זה סיפור בפני עצמו, בליגה האנגלית, אני חושב שכבר הם הרימו דגל לבן לכל מה שקשור לריצה לאליפות. עמית לוי, עורך החדשות של רדיו חיפה, נמצא פה בחוץ ואומר כן בכניעה, כי הוא עד ליברפול, אין לו מה לעשות, הוא הבין את עצמו. אבל ליברפול נדב, בליגה מקרטעת, זה לא זה. השאלה אם בליגת האלופות היא יכולה לעשות את זה, לדעתי, גם הערב, הכל פתוח, לייפציג לא פריירי. לייפציג מקום שני בליגה הגרמנית. נכון. היום, נכון לרגע זה, לייפציג קבוצה יותר טובה. נכון. עכשיו, אני אגיד לך דבר כזה, ליברפול יש לה כמובן את המסורת ואת את כל הדברים, כן. ויש לה את, עדיין את הגומלין. אולי באנפילד, לא בטוח שזה בכלל באנפילד, אבל לכל אוהדי ליברפול, כן. אני רוצה להגיד להם דבר כזה. אז בוא אליפות, בוא נראה אתכם בכלל בצ'מפיון בשנה הבאה. אתמול, כן. גם ווסטהאם, קבוצתך לשעבר, גם צ'לסי, עברו את ליברפול, הורידו אותה למקום שישי. וואו. זאת אומרת, יש סכנה גדולה מאוד של ליברפול, עזוב אליפות. איך אתה מסביר באמת את ההתרסקות הזו? זה התרסקות, לא? מה זה? כן. קודם כל, הם סבלו, אני לא זוכר קבוצה שסבלה מכזה בד לק בקטע של פציעות של בלמים. נכון. כל הבלמים נפצעו אחד אחרי השני. נכון. כל העונה, לא לשבועיים ולא לחודש. נכון. אז אתה לא יכול למצוא, הביאו איזה בלם עכשיו משלקה, הוא נראה כמו, הוא לא מבין מי נגד מי שם. כן. זה לא עובד ככה. נכון. אני לא יודע להאשים את קלופ, את ההנהלה, שלא הביאו בלם ולא ישבו ספים, אני לא יודע. אבל עם הבלמים שעם ההגנה שיש להם היום, אי אפשר. חד משמעית, זה לא נראה טוב. נדב, תן לנו בבקשה, מה החבר'ה פרוצים לשמוע ממך תוצאות. מה אתה אומר לברצלונה נגד פריז הערב? אם תראה מה הולך פה על החלון שרדיו חיפה רוצים לשמוע את התוצאות שלך, אתה לא מבין. תן לי תוצאה לערב. תן לי תוצאה ברצלונה פריז, תן תוצאה, תתפזר. אני חושב שהיום ברצלונה תנצח, אבל פריז תבקיע שער חוץ. זאת אומרת, יהיה או 2-1 או 3-2 לברצלונה. אוקיי, מה עם ליברפול? ולייפציג תנצח היום 2-0. נדב יעקובי, תודה רבה לך. אני מודה לך. תודה, גבר, תודה. ביי, תודה, היה תענוג. חברים, אני יכול להגיד לכם שהרבה דברים עברתי בקריירה שלי, זכיתי בשבע אליפויות מרגשות, אחת יותר מרגשת מהשנייה, אבל לעמוד עם מדים של מכבי חיפה ולשמוע את מנגינת ליגת האלופות ולייצג את כל מה שגדלת עליו מול המנגינה הזאת ומול כל מי שרק רואה את זה, זו התרגשות מסוג אחר. מה העניינים אלעד? מה המצב? מה קורה? מצוין, מה שלומך? מה קורה, גבר? מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. הרבה זמן מנסים לדבר איתך, לא הולך. הנה, עכשיו הולך. אתה רואה, אני כל זמן מתנצל בפני אלה שלא מצליחים, כי יש כל כך הרבה, אבל נחמני פה ושאני עושים את המקסימום. כן, אני איתך. יניב, קודם כל. אני אגיד לך את האמת. רק את האמת. עזוב את הניצחונות. שיפוט, קטסטרופה. צודק, קטסטרופה, מרגיז. אני אתמול ישבתי בבית, שעברתי את הטלוויזיה בדיוק כמוך. מרגיז, אין, אני יוצא מדעתי, אבל אין, חייבים להיות מעל זה, מה אני אגיד לך? אז מה יהיה? מה יהיה? אבל אתה יודע מה, אבל הנה, גם אמרתי אתמול, מכבי חיפה מגיעה, והיא מספיק טובה, נצח גם את השיפוט. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אלעד, אני לא שומע אותך טוב. אני לא שומע אותך עכשיו? עכשיו, כן. עכשיו זה שומע אותי. אני מסתכל הלאה. שבת, אום אל פחם. אחר כך, קריית שמונה. עוד הפעם שיפור. אלעד, תקשיב. תקשיב, אתה צודק. פנדל של 100%. אני חושב שגם השאר של דוניו היה חוקי. גם בדרבי וגם אתמול. זה מרגיז. שנייה, אלעד. זה מרגיז, זה מקומם, אבל מכבי חיפה אסור לה ליפול לשם. היא חייבת להיות מעל זה ולבוא לנצח את כולם. גם את השופט, גם את מי שלא אוהב, גם את מי שלא רוצה בהצלחתה, אין מה לעשות. אני אומר לך, אני הייתי שנים על המגרש. הדברים האלה צריכים להניע את השחקנים להיות יותר טובים, והם יותר טובים, והם צריכים ללכת ולהשתפר מפה. זו דעתי. מה אני אגיד לך? ויש לנו מחר את בית הדין הזה, כל ה... אתה יודע, כן. כל הקופה, כן. מהבית בלם. אני מקווה מאוד שהעונש יהיה מזערי, ואנחנו נצא מזה בסופו של דבר בעונש כמה שפחות גדול. בוא נראה, בוא נחכה למחר בערב, ואז נהיה יותר חכמים. אני חייב להתקדם, גבר, חייב. אחלה, יאני, שמור על הג'ינג'י, אוהבים אותך. אין כמו הג'ינג'י בעולם. תודה, ביי, אחי. מה קורה, צחי? מה קורה, יאני? ברוך השם, תודה, כן. אני איתך. תשמע, המאזין הקודם הקדים אותי. כן. רציתי לדבר על אותו עניין. כן, מרגיז, אני מבין.
לגמרי. לא, את מה, אני לא בוכה על שיפוט, אני... לא, אבל זה לא לפקוד, זה מעצבן, אני מבין. אנחנו עדיין מכבי חיפה, אנחנו לא מדברים על שופטים, אנחנו ננצח עם השופט ובלי השופט 3-4-0, זה לא מעניין אותי. אוקיי. אבל, שזה מגמתי, וזה כבר עצוב, אני חושב שבאמת אין להם מושג, אין להם קשר לשיפוט. שמע. אם בן אדם לא רואה פנדל על עתידו, פנדל על דוניו, אני חושב שהם באמת לא טובים, אני לא חושב שהם עושים בכוונה, או שהם מאמרים, או שהם מקבלים כסף. הם לא טובים, הם לא טובים. אני, יש לי פתרון אחר לזה. מה הפתרון? ינקלה, שיקח על עצמו, 100,000 יורו בעונה, יביא שופט ראשי מחול, ויסיק את הפרסה הזאת. לא, זה לא ריאלי, עזוב רגע, בוא נעצור, בוא נעצור, זה לא ריאלי, לא יקרה דבר כזה, ינקלה לא יעשה דבר כזה, ינקלה בעצמו תמיד, ואף פעם, לא מתייחס לשופטים. אני אומר לך, אני מבין אותך, אני מבין את העצבים, אני מבין את הכעס, אני בדיוק כמוך כמו עד יושב בבית, רואה את הדברים, גם בפנדל יצאתי מדעתי, וגם בשער שנפסל לדוניו, אגב גם בדרבי יש חוקים, אבל אין מה לעשות, תקשיב, הרבה ממה שאתה אומר נכון. אבל מכבי חיפה חייבת להיות מעל. צחי, אין לך מה לעשות. היא חייבת לדעת שהיא צריכה להתמודד גם עם הדברים האלה. ולהיות הכי טובה שיש. שהולך קשה, צריך להילחם בהכל. ומכבי חיפה תילחם בהכל, ובסוף זה יהיה הכי מתוק שיש. זה ככה אני מסתכל על זה, גבר. אנחנו נפרק את כולם עם השופט ובלי השופט. זה לא מעניין אותי. אגב, אני חושב שלא מעניין אותי איזה עונש נקבל מחר. לא מעניין אותי. אני שמח שאף אחד לא יתנצל. אני מאוד שמח. אני שמח שהשחקנים צחי, אני חושב שזה, עצור שנייה, אני חושב שזה גם קיצוני מדי, ובאיזשהו מקום, השנייה, תן לי לסיים, ההתנצלות צריכה להיות כזו שאלימות אסור לה להיות במגרשי הכדורגל. היא לא צריכה להיות בשום מקום. אני חושב שצריך להוקיע את האלימות מהחברה שלנו, ממגרשי הכדורגל, מכל מקום אפשרי. אסור שתהיה לנו אלימות, זה דבר מכוער, זה דבר שלא צריך שיהיה אותו. מכבי חיפה ניצחה את הדרבי, זה מה שהיא צריכה לקחת משם. צחי היקר, יאללה, במשפט אחי, כי אני חייב לסיים. כן, אני משפט. ראיתי במה שהם עשו, שהם הרביצו להם, דבר אחד, את הכיף של האוהדים, 10 שנים. אתה אומר את זה, אני לא יודע, זה אולי מהמקום שלך, אני גם הרבה אוהדים דיברו איתי ממקום שהתייחסו לדרבי ואהבו את הדרבי ואהבו את הניצחון, אלימות לא בבית ספרנו, גבר אני חייב להמשיך, מה קורה ליאור? אהלן קטן, צהריים טובים, מה שלומך? מצוין, תודה. אני תמיד שמח לדבר איתך, זה פעם שלישית שאני עולה לשידור, בשנה קרובה, תמיד מתרגש לדבר איתך. תרגיש חופשי אחי, יאללה, במה שלך. מודה לחיקוי. אני רוצה לדבר על כמה דברים. כן. אחד, הקשבתי גם לדברים שעברו בינך לבין איציק, אני מאוד מחזיק מאיציק אהרונוביץ', אני חושב שהוא באמת הבין כדורגל ברמה גבוהה מאוד. כן. אבל יש דבר אחד שאני לא מסכים איתו. אני חושב דבר ראשון, שעם כל זה שהצילי כביכול בא על המשפצת של שרי, והם כאילו מפרים אחד לשני, אני לא מסכים עם זה. אוקיי. אני חושב שפה נכנס לתמונה התפקיד של מאמן. נכון. אני חושב ששני שחקנים עם כל כך הרבה כישרון ברגליים, יכולים יפה מאוד להסתדר ביחד בהתקפה. תראה, בסופו של דבר זה יקרה. אני חושב שהצילי הגיע לפה להיות חלק בלתי נפרד מהקבוצה. שרי אין ספק לגבי היכולות שלו וזה שהוא צריך להיות וחייב להיות על הדשא, אז ככה שבסופו של דבר ברק בחר יצטרך למצוא את עמק השווה בין שניהם, ולדעת איך לשלב את שניהם על המגרש, אני בטוח שזה יקרה בסופו של דבר, כי יש לך כל כך הרבה כישרון בקבוצה, אתה צריך לדעת איך להפיק מהם, ואני בטוח ומשוכנע שזה יקרה, אני מאוד סומך על ברק בקטע הזה. חד משמעית, גם שיש לך שחקנים עם כל כך הרבה כישרון, להוציא מהם כאילו דווקא את הדבר העוצמתי, הקטלני בהתקפה, זה משהו שבעיניי... בסוף זה יקרה, תשמע, למצוא שילובים בין שחקנים זה לא דבר קל, אבל שוב, אני חושב שברק בחר עושה עבודה פנטסטית בקטע הזה, יש לו סגל מאוד גדול, מאוד רחב, צריך לדעת איך לשלב את כולם, איך להשאיר את כולם בתמונה, אין לי ספק שבסופו של דבר הדברים האלה יקרו, ובסופו של דבר השחקנים הטובים ביותר יהיו על המגרש. גבר, אני חייב להתקדם. יש לי עוד מאזין אחד. יאללה, מהר, כי התוכנית עוד שנייה מסתיימת. עוד 3 דקות מסתיימת. אני מאוד מאוד אופטימי לגבי המשפט מחר, ולא משנה מה יהיה, אני מאמין בקבוצה, ולא משנה איזה הרחקה או לא הרחקה מקבל, אני בטוח שחיפה תעשה את העבודה. וואלה, ניסן, אני אוהב את מה שאתה אומר. אהבתי. תודה, גבר. תודה. יואב, מה קורה? כל טוב. מה שלומך? ברוך השם. אני מצוין. כן, כן, גבר, אני איתך. לדעתי, אומרים, אנחנו נתחלש ויהיה לנו בעיה. כן. כמו שראיתי אתמול, לא תהיה לנו שום בעיה, כי יש לנו שוער טוב, יש לנו מכינה מספיק טובה. גם בלי כל הכוכבים. כן. והנה, כאן, אמרו,
אז בוא, בוא, אז אני מסכים איתך במה שאתה אומר, אני חושב שבאיזשהו מקום, קודם כל זה שחסרים לך שחקנים זה פחות טוב, זה בטוח, אבל באיזשהו מקום, לכל שחקן יש מחליף. לכל שחקן יש מחליף, וברק בחר בנה פה קודם כל קבוצה. ויש לו מאמן שהוא יותר מרוסה. כן, קודם כל הוא בנה פה קבוצה טובה שלא בנויה על שחקן אחד, יש פה מספיק שחקנים טובים שיכולים לחפות אחד על השני. בואו נחכה למחר אחר הצהריים, כולי תקווה, בדיוק כמו כל המאזינים והאוהדים, שהעונש הוא לא יהיה כזה חמור, ומכבי חיפה תצא משם בשלום, והכל יעבור כמו שצריך. אני מקווה שזה יהיה על המינימום, אבל... הלוואי. אני מודה לך, ידידי היקר, אני חייב לסיים את התוכנית, תודה רבה לך. זהו, סיימנו התוכנית, דודו. אנחנו... וואו, איזה שיר בחרת, דודו, אתה מפתיע אותי כל יום מחדש. איזה יופי. חברים יקרים, אני מודה לכם על היום, שיהיה לכולכם המשך יום נעים, סעו בזהירות, מתחילה השערה, אני מסתכל החוצה, גשם, עננים ובכלל לא נעים. אתם יודעים שאני לא יכול לסבול חורף, אבל גם בחורף אנחנו צריכים לחיות. תודה רבה לכם, חברים, אנחנו נהיה פה גם מחר. יאללה, ביי, אחלה יום.